אהלן, שלום, סנטה קלאוס בדרך לירושלים. מה נשמע חברים? איפה אתם? מאז שנסגרה הקבוצה המקורית כמעט ולא רואים אתכם מגיבים, שואלים שאלות. עדיין יש קבוצה בטלגרם, מי שמעוניין, יש פה למטה יודע, שם איפשהו בפרטים יש פרטי התקשרות, הכל. קיצור, מה רציתי לספר עוד על אמניטה מוסקריה? מה עוד אני רואה שחזר לעצמו כמעט אצל כולם, גם אצלי, וגם אני שומע הרבה ברוסית גם מדברים אמניטה, דוברי אמניטה. מאפיין אחד, איזה פרט אחד שהוא עובר פשוט כמו, איך קוראים לזה, כמו קו המשזר בין כל הסיפורים של כל אחד ואחד, יש איזה מחנה משותף. אפשר, זה לא ייעוד, לא כזה, לא עדות כזאת חזקה שפשוט לא כולם נותנים לעצמם חשבון שזה באמת מה שקורה. אז חוץ מהכל שדיברנו רבות וכבר מדברים הרבה אנשים על הניסיון שלהם ועל חוויות שלהם, יש דבר אחד שהוא כמעט נסתר מתשומת לב, אבל דבר הזה קיים והוא, כמו שאמרתי, הוא חזר לעצמו אצל אנשים. פשוט לא כולם נותנים לב על עניין הזה. וכשזה משתנה, אז אנשים גם לא שמים לב, הם חשים שהם תמיד היו כאלה. לכן חשוב לעשות יומן ולרשום לפחות מצב התחלתי ומה משתנה. אז במיוחד בשלבים הראשונים, בכמה ימים, אולי שבועות, חודשים. אז הדבר הזה הוא כזה, שבן אדם מפסיק להיות נשלט על ידי, איך לקרוא לזה, מטריקס או סביבה או מערכת או לא יודע, כל מיני שמות יש לזה, אבל יש נרטיב כללי, סוג של תודעה כללית כזאת, והיא בעצם די מחליטה בשבילנו מה טוב לנו בלי לשאול אותנו, כן? כמו קיבוץ כזה, סוציאליזם. זה טוב ויש לזה גם השלכות מסוימות. מצד אחד זה טוב להישרדות מין האדם. הומו ספיאנס, לא הומו, הומו ספיאנס. סליחה, פגעתי במישהו. אז כן, המין האנושי הוא נקרא הומו ספיאנס, כן? לא הומו. טוב, נו, ספיאנס זה עם שכל. אז בן אדם יוצא מהשליטה של הומו ספיאנס הזה הכללי, של תודעה קולקטיבית, של הגרגור הכללי של מין האנושי, שבן אדם צריך ככה להיוולד, לעשות א' ב' ג' תו ולהיקבר. אז כאילו הכל רשום מראש כזה. ומעניין שלכל אחד יש מתחת לערימת הדעות וכל מיני שטויות בראש, יש מתחת לזה, יש את האני האמיתי. את האני האמיתי, יש שם, אי שם. הוא מוסתר ומלובש ומכוסה ומעטוף ומכוסה, אמרתי. אז הוא שם מתחת לערימה הזאת, כמו נגיד ערימת שטיחים, ומתחת לערימת שטיחים תשימו איזה עדשה. אז שם זה אני האמיתי בדרך כלל. האמניטה היא נותנת כוח לגרעין הזה, שהוא האמיתי, הוא אתה האמיתי, הוא שם. מתחת לכל הסטיגמות ודעות ונרטיבים, כל מיני מילים. בקיצור, שם, שם בעומק יש את אתה האמיתי, או את האמיתית. שם יש את הניצוץ האמיתי.
איך קראו לזה חכמי קידר, פלרומה, כן? אז ניצוץ של פלרומה, אצלנו זה נקרא ניצוץ האלוהי. אז הניצוץ הזה הוא באמת חי. וזה האתגר שלו, כאילו הוא שם את עצמו לשם בכוונה בשביל להתגבר, כמו שאנחנו מתחילים משחק וידאו בלי כלום, נכון? אתה צריך למצוא כלים, לבנות, לעשות, להרוס, לא יודע, כל מיני דברים, ואז אתה טו-דו-דו-דום, בום, ניצחת. ניצחת בכל מקרה. אבל כל הסרט הזה, הוא אחר כך, יש לו חשיבות לאחר כך. גם לך, גם לאחרים, בעצם אנחנו בונים איזושהי מציאות. אז לא סתם, אין טעויות, זה לא איזשהו נזק, ככה זה, מתוכנן. אז זהו, נחזור לאמניטה, כי יש לי דרך ארוכה עכשיו לירושלים, אז אני כאילו התכננתי לדבר איזה שעות. אז בקיצור, הדבר המשותף הזה, הדבר המשותף בין האנשים שאני שומע גם מה שאנשים אומרים וגם מה שנשאר בין השורות. והרבה אנשים מתחילים להגשים את החלום הזה של ילדות. זה לא בהכרח חלום של ילדות, כי בילדות יש כל מיני חלומות, אז אפשר להגדיר את זה כחלום של ילדות. אפשר להגדיר את זה כייעוד האמיתי של בן אדם, התפקיד שלו, במשהו טוב. עכשיו, במה אנחנו טובים? במה שאנחנו אוהבים לעשות. כן? למה תיקחו, ברור, כן? מה שהבן אדם אוהב לעשות, הוא משקיע בזה את הכוח, את המוח, את הרצון, ובסוף מצליח. או בהתחלה אפילו, תלוי. אז הרבה אנשים מעידים שסוף סוף הם הצליחו להתנער מכל מיני דברים מדומיינים ולא אמיתיים, שהם לקחו על עצמם לעשות, שזה לא בדיוק החיים שלהם, זה לא בדיוק, הם לא בדיוק אוהבים לעשות את זה, הם פשוט עושים את זה מתוך הרגל. אז אמניטה מציעה אותנו מהרגלים, מאוטומט, כן, מעבירה אותנו למכני, כאילו אתה צריך לחשוב מה אתה עושה, זה המסר פה. וטוב, זהו, זה דבר גדול מאוד, כי בעצם, הנה עכשיו שמעתי מישהו חדש באמניטה, רוסי אחד, הוא מספר בדיוק אותם דברים שאני מספר לכם, הייתי מספר בהתחלה ומתלהב והכל, לא שאני לא מתלהב עכשיו, אבל כבר התרגלתי, אבל באמת הוא מספר את הסיפור, שמזכיר לי את עצמי גם. הוא אומר, ב4 שנים האחרונות שאני עם אמניטה, אני עשיתי דברים שלא עשיתי במהלך כל החיים. התחיל לבנות בית, התחיל לרכב על אופניים, ספורט. קיצור, התחיל לחיות, ועוד איזה תחביב, לא זוכר משהו. בקיצור, בן אדם התחיל לחיות, ודרך אגב, תחביב. הרבה אנשים אני שומע שפתאום נהיה להם איזה תחביב, שכל הסביבה מתנגדת לזה, אבל הם לא כל כך, כי השתחררנו מהאלימות הסביבתית הזאת ודעות של הסביבה, ופתאום יש לנו כוח, אנחנו הכוונה אוכלי אמניטה, איך נקרא לעצמנו, חסידות אמניטה, מועדון אמניטה. ובן אדם משתחרר מהדעות של אחרים, הוא פתאום מגלה שהוא בדרך, בעצם כל החיים הוא נשלט על ידי, סתם דוגמה, על ידי סרטים, כן, איך הגבר צריך להיראות, כן, על עצמי. כאילו ג'אבר וחזק, וטוב, אני בכלל סיפור ברית המועצות, סובייטי, כן, ברית המועצות, אבל כל אחד יש לו איזה סטיגמה מילדות, מתקופה שהדעות מתגשמות לנו כביכול במוח, כל מיני השתנות, כל מיני עקרונות
מה טוב, מה רע, איך צריך להיראות בן אדם, הגבר, האישה, והמשפחה, והילד, והאוטו, והבית. פתאום אתה קולט, ונגיד, בשביל מה אנחנו? אז גם לזה יש כל מיני דעות וסברות, שזה לא שלנו, שזה נרכש כזה במהלך החיים. אז פתאום בן אדם מפעיל, זה דרך אגב מה שמפחיד אנשים. אנשים שלא רגילים לקחת אחריות ולחשוב, אז פתאום הם כביכול, הדלתות של הכלוב נפתחות. לכו, בבקשה, לחפשי. להיות חפשי זה, מסתבר שזה לא כזה... מה זה להיות חפשי? כאילו, איפה הפרוטוקול? אז לא כולם מבינים מה זה להיות חפשי. אז בעצם המניתה היא פטריית החופש. היא נותנת לנו כוח ומוח וזיכרון להיזכר מי אתה ולעשות מה שתמיד רצית ותמיד דחית וחשבת לא, זה יפגע לא יודע. יהיה לי טוב, אבל אולי זה על חשבון אחרים, על חשבון משפחה, לא יודע מה, אני אשב וקרא ספר שנגיד ילד שלי משעמם לו. או מה, אני אקנה כלב, לא יודע, כאילו... אבל תמיד דחינו את זה, אמרנו, טוב, נו, אני אשרוד גם בלי זה. לפחות אני ככה הייתי. וככה אנחנו מבזבזים את השפע, כל אחד מקבל מנהל את השפע. גם כלים, גם יכולת, גם רצון להיות מאושר ושמח בחלקו. להיות עשיר. דיברתי על זה רבות, אבל זה לדעתי אחרי שאתה מתפטר, אחרי שאתה מתפטר מכאבים כרוניים, מתפטר מהתמכרויות, מתפטר מכמה מחלות כרוניות, אוקיי, יצאנו זה למישור, עכשיו הכל רגוע, מים רגועים, מה עושים? אז זה יופי, טוב מאוד שהגעת לפה, זה הזמן לחשוב מי אתה, מה אתה, בשביל מה אתה. אם, איך אמר איזה חכם אחד, שהספינה שלא ידעת לאיזה נמל היא צריכה להגיע, אז היא אף פעם לא תגיע למקום הנכון. כאילו, זה משל כזה. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז אתה אף פעם לא תהיה מרוצה. אתה צריך להגדיר לעצמך מה אתה רוצה, כן? וזה, באמת זה נפלא, שאתה לוקח אחריות ומקבל גם כלים. האחריות וסמכות זה קשור. כן? אז אם אתה לוקח אחריות, אז אתה מקבל גם סמכות. ההחלטה ביד האדם. להחליט האם הוא אחראי על החיים שלו או אחרים. נגיד סוציום, הסביבה, הקהילה שלו, כן, מחליטים בשבילו איך לחיות, מה לעשות, כמה להרוויח, כמה ממה שאתה מרוויח יישאר לך אולי. אז מחליטים בשבילך. האם אתה... כן, החיים שלך הם כאילו לא שלך, כי מחליטים בשבילך. האם אתה רשאי להגן על עצמך, האם אתה רשאי לחיות איפה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. כאילו לא בלי הגזמות, כן? לא על חשבון אחרים, אבל בכבוד, כן? בלי השגת גבולות של חברים. אז, והיופי פה, שאנשים כאלו מתרבים. טוב, מתרבים כל האנשים, הקהילה הזאת גודלת של אנשים חפשיים, זה מה שרציתי להגיד. נזכרתי בעוד איזה קהילה שקוראים לעצמם בונאים חפשיים, אנחנו לא קשורים. אבל כנראה הם גם הרגישו משהו כזה בהתחלה, הם כבר שכחו, אני לא יודע מה הם עושים, אין לי שום קשר. יש לי שני חברים שם, אבל הם לא מספרים, כי זה ארגון סודי. הבנתי שכל אחד יכול להירשם שם לרמת הטירון. בטח יש רמות גדולות שם. מעניין אותי, אבל פחות. אז באמת אין לנו שם. כי שם זה כבר, אבל אני מרגיש, ואתם מרגישים, שיש איזושהי קהילה, שהיא קהילה בינלאומית, שאנחנו מקושרים על ידי המניתה
לאמניטה ולעצמנו ולעצמו ולעצמה ולעצמיות ולעצמאות ולחופש, לחירות הזאת. שהפטריה באמת מחברת אותנו לאיזה, מה שנקרא, כל דממה דקה, שזה אתה בעצמך. כמו לחזור הביתה, כמו לחזור לילדות, במובן הטוב, כן? זה להיות שמח, כמו שהיית שמח ילד, ללא סיבה. אתה שמח סתם ככה. אתם זוכרים? אז זה עוד איזה נקודה חשובה באמניטה, שהיא לאט לאט, בלי הפגנות ובלי, חוץ מכמה וידאו שאני פה הקלטתי, אז בלי יותר מדי רעש, היא בונה קהילה חדשה, בונה אנושות חדשה, של אנשים חפשיים שהם פחות נשלטים וכן הלאה, פחות מושפעים אפשר להגיד בכלל, לא מסוגלים לשמוע שקר. זה אחד מהמתנות של אמניטה, לא יודע אם זה מתנה או שזה עבודה, אבל כן, עבודה, מתנה, זה בסוף מקבלים פרס על העבודה. בעצם עצם העובדה שאתה לא אוכל שקרים, זה כבר נותן לך שמחה. כי אתה יודע שאתה במקום הנכון, בדרך הנכונה. ואם לא, אז אתה יודע שאתה יכול לשנות את זה, ויש לך כוח לשנות את זה. אני מדבר כבר בשם הקהילה. אנחנו, כי אני רואה את הדברים המשותפים בינינו, בנחלי אמניטות, וגם בישראל וגם לרוב זה דוברי רוסית, כי היא גודלת שם. לעומת אצלנו היא לא גדלת בכלל. טוב, אז זה משמח אותי, כי באמת, כמו שאמרתי באיזו שיחה, שאני, כמו כל יהודי, אני מעוניין בתיקון העולם. למה? כי אי אפשר לבנות לעצמך איזשהו מבצר ולנסות להיות שם שמח, או מאושר, או לא יודע, לחיות חיים טובים, שמסביב, מחוץ לכתלי המבצר, יש אלימות, יש שקר, יש דיכוי אנשים על ידי אנשים אחרים, יש ניצול ויש הרבה שקר. אז אי אפשר להיות ככה באי בודד וכל העולם שינהג כמנהגו, לא. אז אמרתי באיזו שיחה שאני בתור יהודי, אני מעוניין בתיקון העולם באופן כללי, שלא רק אני ארגיש. וזה מה שעשה אמניטה, היא גם יש לה אותו רצון, או מישהו שברא ושלח אותה. שכל העולם יהיה מתוקן. אנחנו הרי מתפללים גם ביהדות, בתפילות, תיקון עולם בשם שדי. ולא מעט הזכרתי את העניין ששדי ופטריה הזאת, אותה גימטריה משום מה, 314 ככה זה יצא משום מה. אז לכן אני רבות המשכתי לחשוב את המחשבה הזאת, והגעתי לכל מיני מסקנות שיש קשר בין קדוש ברוך הוא, עם ישראל, כל יהודי ויהודי ופטריה. ולא לחינם נאצים הם ישבו עם היהודי לפטריות, אבל במובן שלילי. אמרו שזה פרזיטים וריקבון. יש איזה, אני זוכר בקבוצה הראשונה הייתה איזו כתבה שאני פרסמתי,
שדיברה רבות על זה שנאצים אהבו להשוות יהודים לפטריות. ויש קשר. באמת הנאצים יימח שמם עם כל הנזק שהם עשו, כמו שאומר צדיק אחד בירושלים, קוראים לו אברהם, הוא אומר שנאצים, למרות כל הזוועה וכל יימח שמם שישרפו והכל, דבר אחד חיובי אפשר לייחס להם, שהם הזכירו לנו שאין יהודי דתי, חילוני, כזה. אי אפשר להסתתר, אתה לא יכול לברוח. יש כאלו חושבים, אני אולי אסתתר בין אומות העולם ולא ידעו שאני יהודי, לא. יבוא נאצי והוא יחפור בהיסטוריה שלך ויגלה מה שאתה לא ידעת. גם יש כאלו שלא יודעים שהם יהודים, פתאום דפקו להם, הגסטאפו דפקה בדלת, בוא, אתה יהודי. למה סבא, רבא שלך. לא מעניין אותם אבא, אמא, מעניין אותם. יש יהודים בשושלת, יאללה. אז אותם נאצים הם משום מה קישרו בין יהודים לפטריות. ופטריה, אני גם מקשר. פטריה זה פטריה, זה בכור של השם, ובספרים שלנו כתוב ראשית, אין ראשית אלא ישראל. ראשית ובכור זה אותו דבר. ופטריה זה פטר, אז פטר, בכור, ראשית, הכל עניין של התחלה, עניין של חידוש העולם. ואנחנו רואים בחוש שהעולם מתחדש בעזרת השם, העולם בינתיים קורס. ככה נרכב כמו הגרעין ששמים אותו באדמה שהוא יצמח, הוא קודם כל נרכב, נסדק, מתרסק, ואז פתאום רואים צמח. כן, צמח צדק. טוב, אז בעזרת השם אנחנו רואים שהקהילה שלנו, שהיא לא מוגדרת, אין לה כללים, אין לה תקנון, אין לה כלום. היא בכלל לא יודעת שהיא קיימת, אבל היא קיימת. האמניתא בונה פה משהו, האמניתא בונה תשתית לעולם החדש. מי שעדיין לא בעניינים, בבקשה, מוזמן להצטרף. כרטיסים אצלי. ברכה והצלחה.